ערב טוב לכולם, אתם מתבקשים לתפוס מקומות, כמו שאומרים. ברוכים הבאים לכם, לכולכם. And a special greeting to our friends from Drexel University, to Michael and Craig and Phoebe. אני שמח לפתוח את ערב העיון בנושא אוטיזם בפרספקטיבה רב-קולית לקראת חוק האוטיזם. למה חוק? למה אוטיזם? למה עכשיו? שמי שי לביא, אני ראש מרכז אדמונד יו צפרא לאתיקה באוניברסיטת תל אביב, שבחסותו מתקיים האירוע. העילה המיידית, כמו שאתם יודעים, להתכנסות שלנו היא הצעת חוק שמונחת בפני הכנסת, שזכתה לכינוי הצעת חוק האוטיזם. למעשה השם שלה זה הצעת חוק שיקום, קידום ושילוב אנשים עם אוטיזם בקהילה. זאת הצעת חוק חדשה מ-2013. נוסח החוק מציע להסדיר באופן מקיף ולראשונה בישראל את הזכויות של אנשים עם אוטיזם. והצעת החוק מבקשת להבטיח את תהליך השיקום, הקידום והשילוב של אנשים עם אוטיזם. באופן ספציפי, החוק מדבר על תהליך המכוון במסגרת הקהילה לפיתוח היכולות והמיומנויות של האדם עם האוטיזם כדי להבטיח לו דרגה מרבית אפשרית של מימוש יכולותיו האישיות, מיצוי של עצמאות תפקודית ואיכות חיים, המלווה במידת הצורך במעקב רפואי, לרבות כל אחד מאלה: 1. מימוש זכויותיו של האדם עם האוטיזם בתחום הדיור, התעסוקה, הפנאי, הלימודים וההכשרה המקצועית; 2. הכשרה לפיתוח מיומנויות חברתיות וניצול שנות הפנאי של האדם עם האוטיזם; ו-3. קידום תפקודו הכללי במיומנויות של שפה, תקשורת והתנהגות. ביחס לאלה ולהיבטים אחרים של החוק, כותרת ערב העיון שלנו מציעה סדרה של שאלות: למה חוק? למה אוטיזם? למה עכשיו? אלה שאלות חשובות שאני מקווה שהדוברים הנכבדים ישיבו עליהם בהמשך הערב בניצוחו של רינו צרור. אני רוצה להציג שאלה מקדמית קצרה. היא השאלה: מי אמור לענות על השאלות האלה? מי אמור לענות על השאלות שקשורות לחוק האוטיזם, ובכלל לשאלות שקשורות ביחסים בין חוק ואנשים עם מוגבלויות? תשובה אחת שמקובלת לשאלות האלה היא שהתשובות נתונות למומחים בעלי הכשרה אקדמית, מומחים מתחום מדעי הנפש שהגדירו למשל מהו אוטיזם, מומחים מתחום הרווחה ובריאות הציבור שיגידו מהם הצרכים המיוחדים, ומומחים מתחום המשפט שיסייעו בתרגום של הצרכים והאינטרסים לשפת הזכויות המשפטיות. אבל יש גם תשובה אחרת שחשוב להתמודד איתה, והיא שהמומחים בעלי התעודות האקדמיות אינם המומחים היחידים בתחום. אנשים עם אוטיזם, בני משפחות, פעילים חברתיים, הם גם במובן מסוים אחר מומחים. לא בהכרח מומחים אקדמיים, אם כי כמובן יש גם ביניהם מומחים אקדמיים, אבל מומחים במובן של בעלי ידע מיוחד בזכות ניסיון החיים שצברו, הידע, המאבקים, העניין, שגם אותו צריך לקחת בחשבון. ויש גם תשובה שלישית שהתקפה לא פחות, והיא שהשאלות האלה הן לא רק שאלות של מומחיות כאלה, מומחיות כזו או אחרת, אלא שאלות שהציבור הרחב צריך לחשוב עליהם, לתת עליהם את הדעת, גם משום שהשאלות האלה מטרידות את הציבור הרחב, ואנחנו מדברים על עלייה, יש שיגידו מטאורית, במספר האנשים שמאובחנים עם אוטיזם. זאת אומרת, זה עניין שמדאיג את הציבור הרחב, וגם משום שהמשאבים שאנחנו חפצים להעמיד לשירותם של בעלי מוגבלויות הם משאבים ציבוריים, ומתעוררת השאלה של הצדק בחלוקה של המשאבים הציבוריים האלה, ואלה שאלות שלא רק מומחים צריכים לחשוב עליהן. מרכז אדמונד יו צפרא לאתיקה באוניברסיטת תל אביב, שנוסד לפני שנה בדיוק, מקדיש את מרצו לדיון בשאלת היחסים בין מדע, אתיקה ודמוקרטיה, ואין מתאים ערב העיון שלנו כדי לשמש אירוע מסכם, מסיים,
של שנת הפעילות הראשונה של המרכז. הערב הזה פתוח לציבור הרחב, ואני שמח שאתם כאן. ומבחינתנו הקשר בין האקדמיה לחברה אינו קשר חד סטרי, קשר שבו האקדמיה מלמדת את הציבור הרחב דברים שהוא לא ידעו. זה חלק מהסיפור, אבל לא בלעדי. בעיניי אין ספק שלמומחיות האקדמית אין תחליף, אבל גם ברור באותה מידה שמומחיות אקדמית איננה המומחיות היחידה, ולא פחות ברור שכשנוגעים בסוגיות יסוד כמו הסוגיה שבפנינו, השאלה צריכה להיות מונחת לפתחו של הציבור, לא רק לפתחם של המומחים. במילים אחרות, הדרך בין האקדמיה לחברה בתחומים אלה צריכה להיות דו-סטרית, אולי עדיף רב-סטרית, או כפי שהשם של ערב העיון מציע, רב-קולית. אני מבקש להודות לחברינו מאוניברסיטת בן גוריון על שיתוף הפעולה בארגון הערב העיון שהוא חלק מכנס, במיוחד לפרופסור נדב דודוביץ' כאן מימיני ולדוקטור אורי שווייץ, שיחד עם דוקטור חגי בועז שגם נמצא כאן ממרכז אדמונד יוצף, הוא מנהל התוכניות שלנו, יזמו את הערב העיון הזה ועם אחרים שהשתתפו בארגון. אני רוצה להודות להם, ואני מתכבד להזמין את נדב, הרוח החיה מאחורי הערב, לשאת דברים. תודה רבה. אני אדבר בקצרה כדי שנתחיל עם העניין עצמו. מי שגרר אותנו בעצם לתוך הפרויקט הנפלא הזה, יושב שם אחור, שמו פרופסור מייקל יודל, חבר מאוד טוב מבית הספר לבריאות הציבור של אוניברסיטת דרקסל. אנחנו כבר מכירים הרבה שנים, ומייקל יחד עם פרופסור קרג ניושאפר, אפידמיולוג של אוטיזם, גם מאוניברסיטת דרקסל, נמצאים בתוך התהליך הזה כבר מספר שנים רבות. הם בנו תהליך שגם הוא רב-קולי, שבו הם בנו יחד עם כל בעלי העניין איזשהו קונסנזוס כיצד יש להתמודד עם השאלות המרכזיות שעומדות על הפרק בנושאים של מחקר, לאיזה כיוונים צריך ללכת, בנושאים של אבחון, בנושאים של שאלות חברתיות ואתיות אחרות. יחד עם דוקטור אורי שווייץ, שפה יכול אולי להאשים אותי שגררתי אותו לסיפור, סוציולוג מאוניברסיטת בן גוריון, סוציולוג של ידע, נרתמנו לנושא, ובעצם אנחנו נכנסנו כבר לפני מספר חודשים לתהליך שבו אנחנו נבחן את ההיסטוריה של התפתחות האוטיזם וההתייחסות אליו בישראל. אנחנו התחלנו סדרה של oral history, של היסטוריה שבעל פה עם אנשים שונים, והכנס עכשיו הוא בעצם יריית פתיחה שכוללת שולחנות עגולים בנושאים של חיסונים ואוטיזם, אבחון, טיפול, ועד נושאים של נגישות ופערים בבריאות. הכנה של הכנס הזה הייתה מרתקת במובן של הניסיון הכן שלנו להביא את הפרספקטיבה הרב-קולית. עשינו מאמצים רבים, בוודאות כנכנסים חדשים יחסית לתחום, אני מאמין שעשינו אולי גם טעויות. בכל מקרה, ניסינו להביא לכאן, גם היום וגם במהלך שלושת הימים שהכנס מתקיים, להביא את מרב הקולות כדי לנסות ולייצר דיאלוג, אותו דיאלוג שדיבר עליו גם שי, לא רק של מומחים, אלא גם אנשים שחיים עם אוטיזם, של הורים, של מומחים מסוגי ידע שונים. אנחנו נמשיך בפרויקט הזה, אנחנו נמשיך גם עם ההיסטוריה שבעל פה, ומאוד נשמח אם לאחר המושב הזה אנשים שונים ירצו לקחת חלק בפרויקט, אנחנו מאוד נשמח שיפנו עלינו. ואנחנו מקווים שהכנס, המושב היום והמושבים שיהיו בימים הקרובים יבואו איזושהי יריית פתיחה לדיון רב-קולי יחד עם הציבור על הנושאים השונים שעולים, הנושאים האתיים, הנושאים החברתיים בהקשר של האוטיזם. אני מאוד רוצה להודות למרכז ספרא, שתרם תרומה מאוד מאוד משמעותית גם ברוח וגם בחומר לגבי הכנס הזה,
במיוחד כמובן רוצה להודות לפרופסור שי לוי ולדוקטור חגי בועז. מאוד רוצה להודות לדוקטור אורי שוויד, שיחד אנחנו כבר שבועות רבים עוסקים בתחום ונמשיך לעסוק בכך, ושוב גם להודות לאורחים שלנו בארצות הברית. ואני רוצה להזמין לבמה את רינו צרור ואת המשתתפים בפאנל. בבקשה. תודה רבה. אני פשוט הייתי מעדיף שלא כל אחד יצטרך לקום, אם זה אפשרי, כי אחרת אנחנו, כל אחד יצטרך להגיע לקתדרה ואנחנו נתחיל לנסוע כאן. גם אני כך. שלום, אנחנו נתחיל כבר בעצם. הנגיעה הראשונה שלי באוטיזם הייתה יחסית מאוחרת. ההיכרות רק לימדה אותי עד כמה הבור כאן גדול מאוד. אני לגמרי במקרה, תוך כדי עבודה בגלי צה"ל, במה בוער, בתוכנית, הגיעה אליי תלונה שבכלל דרך משרד התחבורה, בעניין משרד התחבורה, שמשרד התחבורה החליט באבחה אחת לבטל היקף גדול מאוד של תווי חנייה לנכים. וחלק גדול מאותם תווי חנייה שהוא החליט לבטל היו דווקא לאוטיסטים. ותהיתי באמת ובתמים, מדוע מי שנכלל בספקטרום האוטיסטי נזקק בכלל לתווי חנייה? זו הייתה בורות גדולה במיוחד. בהמשך הסתבר לנו שמשרד התחבורה נהג כפי שהוא נהג בגלל שפתאום הייתה לו הצפה והיו לו יותר מדי צרכים של חנייה לנכים, והוא החליט לקצץ כי לא היה לו מספיק במלאי וכו' וכו'. אבל מכאן התגלגלנו פנימה לתוך מהו הסיפור האוטיסטי בחברה הישראלית. מה זה אוטיסט? איך הוא נתפס, מה הם אורחות חייו ובני ביתו, באיזה קושי הוא עומד, באיזה קושי הם עומדים. ככל שהעמקנו ונגענו ביותר ויותר סיפורים, שבוע אחר שבוע, הבנו שני דברים. הדבר הראשון, שגם הנחיות של החוק לא מתקיימות כאן, ובדיבור מלא וחופשי ובלי שום בעיה, עם הודעות מלאות גם של משרד התחבורה וגם של משרד הרווחה, אין לנו, אנחנו לא יכולים, נכון שנוגיע. אבל גם לדבר שנחשף, אני נחשפתי לו לפחות בפעם הראשונה, קראנו לזה פוליטיקה של מצוקה, של כאב. הרגע שבו מי שחווה מוגבלות אחרת מרגיש שהמוגבלות המסוימת הזו שנידונה כעת בכלי התקשורת לוקחת ממנו משהו. ואכן,
על הקשת הזו של המוגבלויות שאנחנו מכירים. כאשר תשומת הלב מופנית למוגבלות אחרת, אז מוגבלות אחת לוקה בחסר. ומכאן, כאשר החלה התנועה לקראת הצעת החוק, ועלות עשו את כל הפעולות שלהם, והשלטון החדש נבחר, וגם לכך יש משמעות, והחוק הגיע לאן שהוא הגיע, הנושא הזה, מנקודת מבטי, הוא לא רק החברים על הספקטרום האוטיסטי. זו התנהלות והתנהגות של מדינה עם הצרכים שלה. והאם גם בצרכים הכי דרמטיים היא תתנהל פוליטית? איתנו הרבה חברים. אני ברשותכם, אנחנו ננהל את הדיון ככה בשלוש דקות, כל אחד ייתן את מראה המקום שלו בפעם הראשונה, ואחר כך נעשה סיבוב ועוד סיבוב, ואני הייתי שמח גם אם כל אחד היה מציג את עצמו כדי שאני לא אתראה. דוקטור סגית מור, משפטנית, תתחילי. להציג את עצמי מי אני, או גם מה העמדה שלי בשלוש דקות על ה... נגיע לעמדה שלך מהר מאוד, לפי דעתי. רק תספרי לנו שאת הפקולטה למשפטים, אוניברסיטת חיפה, וטיפה הרקע. אז אני, נעים מאוד, אני סגית מור מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה. תחום המומחיות שלי הוא לימודי מוגבלות, שזה Disability Studies באנגלית. בשנים האחרונות הוא עובר יבוא ואדפטציה פה לישראל. בעצם מדובר בגישה ביקורתית שמנסה לבחון את ההבניה החברתית של מוגבלות. כמו בעצם, אפשר בשתי מילים, כמו שאני עושה את זה הרבה פעמים, כמו שלימודי נשים או לימודי מגדר באים להטיל ספק במקום של נשים בחברה ושואלים שאלות לגבי המגדר והמין כתוצרים של הבניה חברתית, זאת אומרת של תהליכים פוליטיים שהפכו את הנשים לנחותות ולא רואים את הנשים כנחותות באופן אובייקטיבי ומדעי. אז גם לימודי מוגבלות באים להראות שאנשים עם מוגבלויות, המקום שלהם בחברה, המקום הנחות שלהם בחברה, או היעדר הזכויות והאפליה והדרה שמהם הם סובלים, הם בעצם תוצר של יחסים חברתיים, של יחסי כוחות, של תהליכים כלכליים, פוליטיים, היסטוריים ואחרים, ולא תוצר או תוצאה של הנחיתות עצמה, של המוגבלות עצמה כנחיתות אינהרנטית. ומכאן אני מגיע גם לאוטיזם. בעצם מבחינתי אוטיזם זה סוגיה אחת על ספקטרום מאוד רחב של מוגבלויות, ובאמת אחת השאלות פה למה רק אוטיזם היא שאלה מאוד מעניינת, איך אפשר לדבר על תיאוריה של מוגבלות באופן כללי שגם נותנת מקום למוגבלויות הספציפיות וגם מתייחסת לסוד, גם נותנת מקום לייחודיות וגם למשותף בין כולם. ולמה חוק? כי אין ברירה, אולי. לא בטוח שהחוק הוא הדרך האפיק. זה שתי שאלות שונות. למה משפט? לא בטוח שהמשפט הוא המקום הטוב ביותר לוודא ולברר את כל השאלות האלה. למה חוק? אין ספק שכאשר יש חקיקה, יש אמצעים ויש דרכים טובות יותר לצבוע את התקציבים ואת המשאבים ולעשות איזשהו שינוי שיח כולל, שבעצם יוצר משאב למאבקים הבאים. אני לא חושבת שחוק הוא סוף הדרך, אלא חוק הוא איזושהי נקודת ציון בתהליך שנותן, מאפשר לשנות שפה ומאפשר לשנות כלים. גם אם מדובר בחוק שנוגע באוטיזם בלבד? לא, למה חוק באופן כללי? עכשיו, למה חוק של אוטיזם? זה בדיוק הדוגמה שרציתי לתת. כמו שחוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות עשה שינוי כללי בשיח לגבי אנשים עם מוגבלויות,
כמו שחוק חינוך מיוחד יצר שינוי לא מספיק, אבל אחר כך בעזרת הבגץ יתד עשה שינוי בשיח החינוך והשילוב בחינוך, אני חושבת שהחוק, הצעת חוק שיקום, קידום ושילוב אנשים עם מוגבלויות בקהילה, היה יכול ליצור איזשהו שינוי בשפה ביחס לשירותים חברתיים וביחס לצרכים של אנשים עם מוגבלויות באופן כללי. אני לא אומרת שהחוק כמו שהוא מושלם, אבל הכוונה שלו להשלים את חקיקת האפליה דרך חקיקת שירותים חברתיים מתקדמים, היא כוונה שיש לה הרבה היגיון ומציאות מאחוריה. דוקטור רפי לטנר, איש משרד הבריאות, הוא גם יציג את עמדת משרד הבריאות בין היתר. כן, טוב, כמובן, שמי רפי לטנר, אני סגן מנהל המחלקה לאוטיזם בשירותי בריאות הנפש במשרד הבריאות. אני עוסק כבר 4 שנים בתפקיד הזה, כל היום בעצם שאני נמצא במשרד זה לקדם את הצרכים של ילדים, בעיקר ילדים עם אוטיזם, בספקטרום האוטיסטי. אנחנו כמשרד הבריאות בעיקר נוגעים בשנים המוקדמות, שם אנחנו יודעים מתוך מחקרים שהמוח הוא פלסטי יותר וניתן לעשות שינויים, וזה מה שמאוד מאפיין גם את הלקות הזאת ספציפית לדעתנו של אוטיזם, שאם נותנים התערבות מוקדמת ואינטנסיבית, כל המחקרים מראים, אפשר לשנות את הוקטור של ההתפתחות של ההפרעה הזו במשך השנים ולהגיע להישגים מאוד טובים ולשילוב טוב יותר בקהילה. אז המון העבודה שלנו בעצם בעיקר בגילאים הצעירים, במעונות יום שיקומיים, בגני תקשורת, יחד עם משרד החינוך, אנחנו מפעילים תוכניות של טיפול בריאותי מקדם, ואחר כך אנחנו גם ממשיכים עם חוק שחוקק בכנסת, עם הזכאות של 3 שעות שבועיות של טיפול לילדים עד גיל 18, מגיל הבחנה עד גיל 18, שילדים מקבלים סל כזה מיוחד ש... עשה אותם קצת כמו ילדים סומטיים, וגם בזה אנחנו עוקבים ובודקים על היישום של זה. זה בעיקר העבודה שלנו. אתה בעד החוק, אני מניח. זה מורכב. אני בעד לסדר... אתה לא בעד? סליחה? בסוף המורכב, מה השורה התחתונה? לא החוק הזה. אז אתה נגד החוק. הזה, אבל, לא, אבל בעד חוק. לא, לא, נגד החוק הזה. אנחנו עוסקים בחוק הזה, לא בכלל, לא בחוקה בכלל. לא, כי... אני מאוד ספציפי. אנחנו מדברים על חוק מאוד מסוים. החוק... אתה נגד. אני נגד. אוקיי. אני יכול גם להסביר, אם זה הזמן. כן, כן, יש לך המון זמן להסביר את זה. החוק הזה בעצם מתייחס לפן אחד בלבד של הצרכים, לדעתנו, של אנשים עם אוטיזם. והוא שוכח חלקים אחרים חשובים. זה גם מתעלם ממה שקרה בכנסת. הכנסת, לא הכנסת, הממשלה, בעצם הייתה החלטת ממשלה מספר 5319 מ-6 לינואר 2013 להקים ועדה צוות במשרדי כדי לטפל, לסדר את כל הנושא של האוטיזם בישראל. הוועדה הזאת קמה, הוועדה הזאת עובדת, והיא עובדת ברמה, בתפיסה מערכתית. ולא בתפיסה מקומית. רגע, ולכן... בוא תסביר לנו, זו ועדה כוללת או רק של משרד הבריאות? לא, היא ועדה שבראשה עומד מנכ״ל משרד הבריאות, הרווחה, משרד הרווחה דווקא, אוקיי. מנחם בגשל, כן. ובוועדה חברים אנשים ממשרד החינוך, משרד הבריאות, השלטון המקומי וביטוח לאומי. זו הוועדה שקמה עוד לפני הבחירות האחרונות. כן, כן. כן, בסדר? כן, זה בעקבות כל ההמולה, ואז הם החליטו על ההקמה, ומנחם וגשל מונה לעמוד בראשה, ואנחנו בתקשורת קצת צחקנו עליהם שהם ממנים ועדה כל כך מהר לפני הבחירות, כאילו שזה יעזור משהו. אתה אומר שזה רציני. ועדה עבדה, יש פה דוח ביניים של הצוות הבין-יסודי הזה, כן. וחלק מהרבה, כמעט כל הדברים נמצאים בהצעה הזאת שמדובר עליה פה, אלא שאנחנו מדברים גם על מה שצריך בגיל הצעיר, מבחינת חינוך, אנחנו מדברים גם על משרד הבריאות. המשרדים האלה לא נמצאים בחוק הזה של קידום, חוק שיקום, קידום ושילוב אנשים עם מוגבלויות, זה בעיקר. שם זה חוק שהוא בעיקר לרווחה, ובעיקר לגילאים הבוגרים שצריך. אבל אנחנו מתייחסים לזה גם לזה וגם לשאר המרכיבים של הדברים. אז בעצם אתה אומר לנו, דוקטור לטנר, שיש ביד כרגע, נכון לעכשיו, כבר עבודה מעודכנת, מנוסחת טוב ומקיף יותר מהצעת החוק הספציפי. נכון. פנטסטי.
האם אתה, אז זה באשר לחוק בזיקה לאוטיזם, האם אתה חושב שיש מקום לחוקק חוק כזה בכלל? זו שאלה טובה, ואני מבין את המורכבות, ואנחנו שמענו את הדיונים האלו גם אצלנו בתוך הוועדה, למה דווקא לאוטיסטים. אנחנו גם שמענו את הארגונים של למשל עלות, ובאו והציגו לפנינו ואפי אספרגר ישראל כדי לדבר גם כן על למה צריך חוק מיוחד. ואנחנו מבינים שהצרכים המיוחדים של האוטיסטים הם שונים קצת ממוגבלויות אחרות. יש חוקים ספציפיים גם, יש חוק שיקום נכי נפש בקהילה למשל, של בריאות הנפש, יש חוקים שמטפלים באוכלוסייה של פיגור, אז יש, ופה יש אוכלוסייה מאוד מיוחדת שנופלת בין המקומות, בין הכיסאות, ולכן יש מקום לחוקק משהו בעניין הזה כדי לסדר את הטיפול באדם עם אוטיזם. מגיל, לדעתנו, מגיל 0 עד גיל, הגיל ההבחנה, כן. מגיל 0, מגיל ההבחנה, אבל גם מחקר יכול להיות מגיל 0, כי אנחנו מנסים להבין גם את המקורות של הדברים הללו, עד סוף הגיל השלישי. הזכרת את עלות, ואני רק רוצה לציין שבאופן טבעי הם היו אמורים להיות, תרשו לי לציין את זה, כן? שבאופן טבעי הם היו אמורים להיות חלק מהפאנל, אבל מהסיבות שלהם הם העדיפו לא להיות. זה מין אותו דבר, כמו שאמרתי קודם, פוליטיקה של המצוקה. רונן גיל, מנכ"ל אסי, אתה עכשיו. לשעבר, אבל לא משנה. לשעבר כבר? כן, אבל זאת לא הנקודה. למה להזמיר את זה? בבקשה. אז אני מגיע מהקהילה האוטיסטית, בהיותי עצמי אדם עם מוגבלויות, עם מספר מוגבלויות, ובין השאר בהיותי עצמי אדם אוטיסט. ואני חושב שמבחינתי שלי, התשובה לשלושת השאלות, למה חוק, למה אוטיזם ולמה עכשיו, היא תשובה אחת. אבל יש שאלה אחת שלא נשאלת כאן, והיא הרבה יותר מעניינת. והשאלה שהרבה יותר מעניינת אותי כרגע... כן, בוא, שנייה, לפני שאתה תגיד לנו את מה שנורא מעניין אותך, תיתן לנו את התשובה שלך לשלושת השאלות. אני אתן, כי זה מאוד רלוונטי. קודם תיתן לנו את התשובה. במילה אחת אני אגיד את התשובה. כן. התשובה היא פאניקה. תסביר. אוקיי. מה שהרבה יותר מעניין משלושת השאלות האלה זה איך. לא רק מה. לא רק למה חוק, למה אוטיזם ולמה עכשיו, אלא גם איך זה נעשה. כולם מאוד חכמים היום בדיעבד להגיד, כן, אנחנו יודעים שאסי כהתארגנות היחידה בישראל, אני חוזר, היחידה בישראל שמאגדת אנשים שנמצאים בעצמנו בספקטרום האוטיסטי ופועלים למען זכויות של אנשי הספקטרום האוטיסטי, כולם חכמים היום לבוא ולהגיד לנו, כן, אתם תוכלו לדבר בוועדה. אבל לבוא ולהתייעץ איתנו, לבוא ולדבר איתנו על הצעת החוק בזמן שהיא נוסחה, חס וחלילה. למה? מסיבה אחת פשוטה. כי כל הצעת החוק הזאת נולדה בגלל פאניקה. וזה גם קשור לאיך זה נעשה. ומה העניין? במדינת ישראל, בשנים האחרונות, התחלנו לאט לאט, יש אפילו כמוני יגידו לאט מדי, להתקדם קצת בכיוון חיובי בחקיקת זכויות לאנשים עם מוגבלויות. 1998 התקבל הנוסח הראשון של חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות. אני אחזור עוד פעם, חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות, לצערי הרב, אפילו בקרב אנשים עם מוגבלויות, הוא עדיין הרבה פעמים נקרא פשוט חוק שוויון, את המילה זכויות איפשהו שכחו. ויתרה מכך, בכנסת הקודמת, במושב האחרון של הכנסת הקודמת, כנסת ישראל השררה את האמנה הבינלאומית של האומות המאוחדות בדבר זכויותיהם של אנשים עם מוגבלויות.
באה הצעת חוק שמתעלמת לחלוטין גם בשמה, גם ברוח שלה וגם בתוכן שלה משני דברי חקיקה מתקבלים אלה. כאילו לא היו ולא נבראו. ומתבססת דווקא על אותם דברי חקיקה קודמים, כמו למשל תקנות הסעד, שעומדים בסתירה, לפחות אם לא לחוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות, הרי שלפחות לרוחה של האמנה בדבר זכויותיהם של אנשים עם מוגבלויות. אותם שני דברי חקיקה, גם חוק שוויון זכויות וגם האמנה, באים ומציעים לנו ובעצם מחייבים את המחוקק הישראלי להתחיל לדבר שפה אחרת. לא עוד שיקום, קידום ושילוב, אלא הכלה, קבלה, קידום אולי, השאלה היא את מי אנחנו מקדמים. וכאן עניין הפאניקה. מה קרה כאן? מנהג של הציבור בישראל הוא לשפוך מדי שנה סכומי עתק של כסף בתחומים מסוימים באוטיזם. באו שני דברי החקיקה האלה והביאו רוח חדשה שעלולה הייתה לשנות את פני הדברים ולהציב סדרי עדיפויות אחרים וסדרי חלוקת משאבים אחרים בחברה הישראלית כלפי אוטיזם. ואז באו אותם בעלי העניין וכרגלם בקודש ערבבו את הדברים. כמו שמערבבים אינטרסים של אוטיסטים עם אינטרסים של הורים לאוטיסטים. אז אתה, אם אני מבין נכון רונן, ההתנגדות שלך לחוק היא בגלל הפרמטרים החסרים בו. גם, לא רק. אוקיי, יש לנו כאן עוד זמן, אני פשוט רוצה להמשיך הלאה. לא, אבל היא לא רק, מכיוון שהיא אפילו, ההתנגדות שלי היא אפילו עקרונית לעצם העובדה שמדובר רק באוטיזם. כי אם היו עושים את הדברים נכון, כן. ואם היו חושבים על יצירת שירותים שבאמת ידברו על הצרכים שלנו, אנשים אוטיסטים בחברה הישראלית, ולא רק להציג את האינטרסים של חלק מצומצם מן ההורים, כי אם היו האינטרסים של אוטיסטים, אם היו עושים את זה נכון, כן. אז היו צריכים לעשות את זה בצורה גורפת אוקיי. לכל אנשים עם מוגבלויות בישראל. אני פשוט רוצה לפשט את זה מעט. אתה, אני חוזר ואומר, אתה בעצם אומר חוק זה מעשה נכון, ובלבד שהוא יכיל את כל הפרמטרים הנזקקים. החוק הזה המסוים הוא לא החוק שאני הולך איתו. הוא לא מכיל את הפרמטרים הנחוצים, והוא מכיל פרמטרים לא נחוצים. כן, אז אתה דוחה אותו מכל וכל. אני בעצם בא ואומר, אני מאוד שמח שמשרד הבריאות מתנגד להצעת החוק הזאת, למרות שזה לא מעשה אותו. יש לנו בעיה עם הפאנל הזה, בגלל שמשרד הבריאות מתנגד. ואגב, בגלל הפאניקה הזאת גם עלות לא פה. כן. לא, לא יודע אם בגלל הפאניקה הזו עלות לו פה, בגלל שעדיף לא להיות כאן. נעמה לרנר, כעתת. אנחנו אחרי שנסיים את הסבב הזה, דנה, את תסיימי אותו, אנחנו ניכנס קצת יותר עמוק עם כל אחד ואחד. בבקשה, נעמה. אז קודם כל, אני מארגון בזכות, המרכז לזכויות אדם של אנשים עם מוגבלויות. העמדה שלנו לגבי החוק תהיה כזאת שאנחנו, אני אהיה טיפטיפונת באיזשהו מובן אופוזיציה למה שקורה כאן. אני אשמח מאוד, אני אשמח להיות קצת אופוזיציה. ולא מכיוון שאני רוצה לייצג את עלות, וגם לא מכיוון שאנחנו מאוד מחבבים את החוק כפי שהוא, אלא אני כן רוצה להגיב על הדברים של רונן, לא שמעתי לצערי את הדברים קודם כי איחרתי, ואני מתנצלת, אבל אני רוצה כן להגיב על הדברים של רונן. ארגון בזכות דוגל בחקיקה שתהיה רוחבית לחלוטין.
ואין לנו ספק שזה מה שצריך, ועם השנים זה ברור לנו יותר ויותר שרק חקיקה רוחבית תיתן תשובות. הכוונה היא לא הסתכלות על מוגבלות בכלל, אלא להסתכל על צרכים של האנשים, בעיקר על הרצונות והשאיפות של האנשים, ואז לתת תנאים שמנגישים את מה שהם צריכים כדי למלא את השאיפות והרצונות שלהם על פי הצרכים הייחודיים להם. וברור שהדבר הזה דורש מהפכת ענק במדינת ישראל. לא ברור כמה זמן זה ייקח, לא ברור אפילו אם המהפכה הזאת בכלל אפשרית בשנים הקרובות. ככל שאנחנו רואים יותר ויותר את הדברים ואת הבעייתיות שלהם, יותר ויותר אנשים נופלים היום בין הכיסאות, מכיוון שישנן הבחנות והבחנות של הבחנות ודקויות בהבחנות, ומתרבים, מתרבים מאוד מאוד המקרים שמגיעים לוועדות חריגים ומגיעים לוועדות בין משרדיות ולוועדות הכרעה ולכל האופציות האלה, מכיוון שהיום השירותים בנויים על פי מוגבלות ולא על פי הצרכים של האנשים. והיום כשישנן ריבוי של הבחנות, מי שלא מצליח להתיישב על הבחנה ספציפית מאוד מאוד מדויקת לא יכול לקבל שירותים. תרחיבי לנו רק את המשמעות של חוק שיושב על מוגבלות ולא על צורך. החוק, מה, לתת עוד דוגמה? למה את מתכוונת? כן, למשל, אנשים עם פיגור שכלי שיש להם גם אוטיזם, שגם במקרה יושבים בכיסא גלגלים, כן. שיש להם גם סוג של הפרעת התנהגות, לא מקבלים היום שירותים, או לא מקבלים שירותים הולמים, או לא מקבלים שירותים מתאימים, מכיוון שאם אתה אדם עם פיגור שכלי, אתה צריך להיות אדם עם פיגור שכלי בלבד כדי לקבל שירות מתאים. אם אתה אדם על הספקטרום האוטיסטי, אתה צריך להיות, לענות במדוי על ההבחנה של הספקטרום האוטיסטי. יש לנו כעת על שולחננו בחור, מקרה של בחור שיש לו גם הבחנה של אוטיזם ויש לו גם ADHD, הוא נופל בין אגף השיקום לבין האגף היחידה לאוטיסטים, והוא לא מקבל שום שירות. בחור מקסים, בחור שיכול לקבל שירותים מצוינים, לא מקבל את השירות מכיוון שהוא חווה פינג פונג כזה שבו מסיטים אותו ממקום למקום. מה זה בדיוק משנה? מה שצריך בסופו של דבר לקבוע זה היכולות שלו, הצרכים שלו, כדי לממש את השאיפות שלו להתקדם ולהיות חלק מהחברה הישראלית, וזהו. איך קוראים להבחנה שלו לא ממש משנה. אבל, למרות שהיינו מאוד מאוד רוצים לראות חקיקה כזאת, שתיתן סל שירותים הכי הכי רחב שאפשר, עם כל האופציות הסגורות והפתוחות והמגוונות ביותר שניתן, ולמרות שהיינו רוצים שההבחנות תהיינה הבחנות רוחב, לפי צרכים ולפי רצונות של האדם עם המוגבלות, אנחנו יודעים שאנחנו חיים במדינת ישראל, שבה זה רחוק מאוד מאוד מאיתנו, ואנחנו כן חושבים שצריך לקחת את מה שניתן בחוק האוטיסטים הזה, ולנסות להפוך אותו למשהו שיהיה טוב לאוכלוסייה של אנשים על הספקטרום האוטיסטי, ואולי בהמשך גם להכיל אותו על האוכלוסייה הרחבה יותר של אנשים עם מוגבלות בכלל. אני יכולה להגיד את מה שארגון בזכות מבטיח בעניין הזה. ביום שבו החוק הזה יעבור, ואנחנו מקווים שאם הוא יעבור, הוא יעבור בצורה הרבה יותר רחבה, הרבה יותר נכונה, שיכנסו בו מעבר לשיקום, שילוב, קידום, ייכנסו בו הזכויות, ויהיה שם מעמד מאוזן הרבה הרבה יותר לאדם עם המוגבלות עצמו ולרצונות שלו ולזה שהוא ייצג את עצמו יותר, ושאנשים עם מוגבלות בתקשורת יהיו בכל פינה ובכל מקום שבו יש ועדה ומועצה שמדברת על עניינם. ארגון בזכות בשנייה שבה החוק הזה מתקבל לוקח את שלושת האנשים הראשונים שאין להם, שלא נמצאים על הספקטרום האוטיסטי, ועותר בשמם על אפליה שלהם. כן. כלומר, נעמה, את אומרת, בואו ניקח את מה שמציעים לנו, ומתוך מה שמציעים לנו ננסה לפרוץ קדימה. בואו נשפר מאוד מאוד את מה שמציעים לנו, כן. אחרת ארגון בזכות לא יעמוד מאחורי הדבר הזה בשום פנים ואופן. כן. מאוד מאוד נשפר אותו, נכניס בו את כל מה שחסר בו. כן. ובהקשר של החקיקה הסקטוריאלית... רונן אומר שזו דחייה לדורות. רונן אומר שזו בחייה לדורות. דוקטור רפי לטנר, מה אתה חושב? אני חושב שגם, שצריך לשפר את הטיפול. אני חושב שאנחנו מנסים, קצת יש פה חזון אוטופי שהייתי שמח להגיע אליו גם. אנחנו, לפחות בוועדה שלנו, ניסינו לדבר גם על הצרכים של האדם עם אוטיזם, וליצור איזשהו דרך לקמת את זה בצורה כזאת שכל משרדי הממשלה יוכלו לפעול יחד כדי ליצור איזשהו
סל שבן אדם יקבל, והוא לא יצטרך לרוץ ממשרד למשרד, למשל, אלא יקבל במקום אחד תהיה החלטה מה מגיע לו, ועם זה הוא יוכל לזרום, ויוכל כמובן לחזור ולהגיד משהו ישתפר. אבל אתה הגדרת את זה כאוטופי. בצורה האידיאלית הזאת של... גם הצורה שלך נשמעת לא כך פחות. בצורה שלנו זה מופיע כבר עם כל משרד ניפה את מה שהוא נותן היום, ואת הדברים שהוא חושב שצריכים לנתן, ואנחנו צריכים... אבל האם אתה חושב שעד לאותו רגע נכון לקחת את הצד שנעמה מציעה וללכת איתו? נכון לקחת את מה שמוצא כרגע? לא הבנתי בדיוק מה את מציעה בפועל. הכוונה היא לקחת את חוק האוטיסטים, לשפר אותו מאוד שוב, אם הוא יעבור בצורה הזאת כפי שהוא, לא נעמוד מאחוריו, לא נהיה חלק ממנו בשום פנים ואופן. Okay, בעיקר אז... מכיוון שאנחנו יודעים מאיפה הוא בא. הוא בא מחוק שיקום נכי נפש בקהילה, שבסך הכל זה אותו חוק, שינו בכל מקום שמדובר על נכי נפש, הכניסו אוטיסטים. לא מתאים, כן מתאים, פשוט עשו את זה. וזה לא נכון. היום אנחנו יודעים גם מה הבעיות בחוק שיקום נכי נפש בקהילה. לקחת את החוק על שלל בעיותיו ופשוט להעביר אותו לאוכלוסייה של אוטיסטים, זה פשוט עוול הכי גדול שיכול להיות. אבל שוב, שתי אפשרויות. אחת, להתנגד אליו, ואז סביר להניח שהוא יעבור בלעדינו ויעבור רע. טקטית, פשוט טקטית. או לנסות להעביר אותו הכי טוב שאפשר, כפי שאנחנו היינו רוצים שהוא ייראה, ואז לנסות להרחיב אותו לכלל האוכלוסייה. אני, בואו, תכף אנחנו ניכנס לסשן הזה של מי בעד, אני רק רוצה לאפשר לדנה דיאמנט, דוברת קואליציית הורים לילדים עם מוגבלויות, עכשיו את. אוקיי, תודה. אני יושבת כאן בשני קובעים, אולי לא רואים אותם, אני יושבת כאן באמת כדוברת קואליציית הורים לילדים עם מוגבלויות, שכשמה כן היא, יש בה הורים מכל הארגונים לילדים ולבגירים, מכל המוגבלויות, בדרך כלל מדברים באמת על אוטיסטים, כאילו הם ילדים, ואני בדקתי, ואחרי גיל 18 הם מתבגרים כמו כולם, אני רואה רבים מהם בקהל. הכובע השני שלי הוא בעצם של חברה, אני מלווה בסרט וגם בתור חברה מעריצה ומלווה את הקהילה האוטיסטית הגאה בישראל, ובעצם זה נובע כמובן מהבית, בגלל שהבת הפרטית שלי היא אוטיסטית. וכהומאז' לבת הפרטית שלי, שמצטיינת בלהגיד בדיוק מה שהיא חושבת, בלי פוליטיקה כי היא לא מסוגלת, אני אדבר על החוק בצורה הכי גלויה שאני יכולה. למה עכשיו? כי עכשיו אפשר. כי עכשיו יושבים בממשלת ישראל אנשים מאוד מאוד חזקים, שיכולים לקדם את החוק, ולכן עושים את הצעד של לעשות קופי-פייסט לחום, כמו שאמרה נעמה, לחוק קידום פגועי נפש בקהילה, בתקווה, נכי נפש בקהילה, בלבדתי עם נפגעי עבירה. קשה לי, לא, באמת, קשה, עם הרבה מוגבלויות, זה אני צריכה לזכור הכל ועל פה, ומשנים את השמות גם. ובעצם מה שקרה בעיניי קשור מאוד מאוד בפוליטיקה, והרבה פחות בקידום, שיקום ובינבום וכל מיני דברים. של אנשים עם המוגבלות, בעצם את מי שצריך, החבר'ה נקראים, החבר'ה שלי, כי אני מדברת כמובן. ובעצם זה קשור יותר מהכל לפוליטיקה הישראלית ולפוליטיקה שקשורה למוגבלות, ואני רוצה לדבר על... ברור לי שיש רווח בזה, בטח לי בתור אימא ולאנשים שהם אוטיסטים, יש רווח אדיר אם באמת תעשה עבודה נהדרת, ואני לא מתנגדת לטקטיקה הזאת. אני בעצם, אני אומרת מראש, את השאלה הסופית, אני בעצם אלך בכל החזיתות. אני אלחם לשפר את החוק, אני אלחם כדי שהוא יהיה לכולם, אני לא יכולה להזניח את הילדים האחרים שסתם יש להם סיפי, אבל מה שאני רוצה להגיד הוא מאוד... זה לא מבטיח ניצחון, מה שאמרת שם. אני קצת אפרט בקשר לזה. לא, כשאת אומרת, אני אלחם בכל החזיתות, אז אני יודע להגיד לך שזה לא מלמד בהכרח. על כך שתגיעי למטרה. ואני אצטט את דוד בן גוריון שאומר בואו נלחם בנאצים כאילו אין בריטים ובואו נלחם בבריטים כאילו אין נאצים. אז במקרה הזה כמי שאני, אני חייבת בעצם לעשות את זה. יחד עם זה אני רוצה להגיד שאף אחד, אני לא חושב שארגון עלות הם הנאצים, זאת אנלוגיה, לטובת האוטיסטים שבקהל. מה שאני רוצה, מאוד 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 חשוב לי להדגיש, נקטע לי גם המחשבה קודם,
מה שמאוד חשוב לי להדגיש זה הרווחים וההפסדים. הרווח נורא נורא ברור. בעצם מבקר המדינה עוד לפני שהתיישבה ועדת וגשל, שאגב גם ארגון האסי וגם התארגנות קואליציית ההורים ביקשו להופיע לפניה ולא זומנו, על אף שהגשנו נייר עמדה, נייר הופיעו ואנחנו הגשנו נייר עמדה מפורט שישבנו עליו וקרבנו עליו וויקנדים עם הילדים שלנו. אנחנו רוצים להגיד שלא הופענו ונתעקש להופיע בעתיד. אני רוצה לומר, אנחנו מתעקשים גם עכשיו, נשארים בעקשותנו. אני רוצה להגיד ש... יש מקום שבו כן הופעתם? כאן. לא, מעבר, באחד הדיונים על החוקים. אנחנו מופיעים חדשות לבקרים אצל חברי הכנסת הרלוונטיים, ממשיכים בלוקח. לא, אני מתכוון בסימפוזיונים שעניינם הצעת החוק. יש איזשהו מקום שקרה לכם? לא. לא. לא הזמינו אותנו, אנחנו פעם ראשונה מצטרפים לילדים המקובלים שמדברים איתם. לצערנו, האלה שאנחנו רוצים להתעמת איתם, אינם כאן. לא להתעמת, לנהל דיון, אתם יודעים, החברה הישראלית, אולי בכל זאת דיון כדאי. לא. אז בכל מקרה, אני רוצה להגיד, הרווח הוא נורא נורא ברור לי. אני מאוד רוצה בתור אמא שיהיו לי שירותים. כיום אני כאמא לילדה אוטיסטית נתקלת בחברה שיש בה היעדר שירותים מוחלט. כמובן שאני רוצה שירותים אחרים, מה שהחוק מציע, אני רוצה שירותים של סל שירותים אמבולטורי, שבעצם זה אומר שאנחנו מחליטים לאן הכסף ילך, שהוא פחות למוסדות ויותר בעצם לשירותים בתוך הקהילה, שזה דבר שמדבר ומתכתב עם חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות וכו'. אבל אני גם רוצה לדבר על הפסד שאף אחד כאן לא מדבר עליו בחוק סקטוריאלי. ההפסד המאוד מאוד גדול בחוק סקטוריאלי הוא שבעצם עמותת עלות בעצם עשתה עבודה מאוד מאוד אינטנסיבית להעלות את הנושא הזה לסדר היום הציבורי, ואם הם לא השקיעו מאוד מאוד לכתוב חוק, הם מאוד מאוד השקיעו בלוביזם ובקידום, ואני נותנת להם על כך את הקרדיט. הדבר הבעייתי הוא שבעצם בשביל לעשות את זה בתקשורת, הם הציגו אנשים אוטיסטים בצורה מאוד מאוד חיים-מימדית בתקשורת, הם הציגו אותם דרך זווית הראייה של ההורה, של הורה לאדם עם תפקוד מאוד נמוך, שרואה את אותו כאדם שאין לו קול, ובעצם מציג אותו בצורה מאוד מאוד קשה. עכשיו, אני אגיד את הפרשנות שלי ללמה. כי אם אנחנו לא נגיד למה, אם אנחנו לא נגיד שהמקרה... אנחנו הרי רוצים כביכול חוק סקטוריאלי, כי הילדים שלנו הם הכי מסכנים, והמצב שלהם הוא הכי קשה, ובאמת אני מבטיחה לכם שיש סיפורים קוראי לב בקרב האנשים האלה שקוראים להם אנשים עם אוטיזם. אני מכירה אותם גם מהזווית של ההורים וגם מהזווית של אנשים עם מוגבלות, והסיפורים האלה הם קשים בלי ספק. אבל... הסיבה שזה מוצג בכזאת צורה קשה זה בעצם בגלל שהארגונים האלה הם מבחינת עצמם כעסק לכל דבר, והם אומרים, תנו לנו, הרי למה שלא יהיו חוק שמקדם זכויות של ילדים חולי סרטן בקהילה, או למה שלא יהיה חוק שמקדם זכויות של אנשים פגועי CP שאין להם היום שום מסגרת, הרבה הרבה עוד פחות ממה שיש לאנשים אוטיסטים. אנחנו בעצם, הארגונים הללו, העמותות הללו, שבעצם הם גם נותנות שירות עבור מדינת ישראל, מה שהופך אותם לסחירים של מדינת ישראל, אוקיי? במקום להטוות את הדרך ולקחת את מדינת ישראל קדימה, מה שהם עושים זה בעצם נלחמים בינם ובין עצמם על מי הכי מסכן ומי הכי אומלל, ובעצם כופים עלינו ההורים להציג מול התקשורת תמונה מאוד מאוד חד-מימדית, שלא מאפשרת לבת שלי בעצם להיות אזרחית במדינת ישראל, אלא רק מטופלת. ואם החוק הזה יעבור, החשש שלי הוא שעמותות אחרות יגידו שרני רב הוא יחצן נהדר, ובקרוב גם נראה קמפיין דומה של אילן, של אנשים עוד יותר מסכנים עם כיסאות גלגלים. וזה פחד מאוד מאוד גדול. אני מאוד מאוד... האמונה שלנו בתור קואליציית הורים זה שהילדים שלנו ואנחנו קודם כל אזרחים במדינת ישראל, ולא פציינטים של המגזר השלישי. בדרך לכאן פגשתי בדרור. תוכל... פשוט לקום רגע ותגיד לנו את דעתך. דרור הגיע מאיכן הגעת? הישר מהנגב. הישר מהנגב, לא מהפזורה הפעם, אבל מהנגב. מי? מבוי. אוקיי, ומה דעתך אתה, נכון, אבל בתמציתיות ובקצרה. אני מתנגד לחוק במקנה שלו, לא רק מהזווית של העניין של מה בדיוק השירותים שיש שם, כי לפי החוק יהיה ניתן להוסיף ולהסיר שירותים מהסל, אלא עניין המבנה של הוועדה, של ועדה שיש בה אנשים של אנשים מהרווחה ואנשים מהמועצה המקומית ואנשים מפה ואנשים מהלוב וכל זה,
שבעצם היא קובעת בשבילך מה, איזה שירות אתה תקבל. שבעצם החוק הזה מחליף את הזכאות לשירות וזכאות לוועדה שתחליט איזה, איזה שירות אתה תקבל, אם היא תחליט בכלל שמגיע לך שירות. כי בחוק אין לא תמיד לעשות את האישות, בחוק כתוב שאם אתה אוטיסט אתה זכאי להגיע לוועדה. ואתה לא רוצה את הוועדה, אלא אתה רוצה את סל השירותים שיגיע לך מרגע שנקבעה ההגדרה. ברגע שיש לך הבחנה ומאשרים אותה, שיהיה לך אפשרות, שיהיה לך סל שירותים שאתה תוכל לבחור איזה שירותים אתה מקבל, ולא פחות חשוב, איפה אתה מקבל אותם וממי. כלומר, שהשירותים האלה ילכו איתך, לא משנה באיזו מסגרת יהיה, אם תהיה במוסד או בהוסטל או בדירה בקהילה, אפילו תגור לבד עם סיוע. העיקר שתהיה לך חופש בחירה מלא. אותך הזמינו לאיזו ועדה? אותי לא הזמינו. גם אותך לא הזמינו? לא. מסכימים, בענק. הם לא חושבים שלאוטיסטים יש מה להגיד או שיש להם קול, אז למה שיזמינו אותם לאיזשהו מקום? כשמציגים אוטיסטים בתור אנשים שמכים את עצמם, בוכים ולא מסוגלים לתקשר עם החברה, וזה המופע היחיד שהם מאפשרים לקהילה לבנות סביב האמירה הזאת אוטיסט, והם לא מראים אנשים כמו דרור או כמו רונן או כמו אחרים שיושבים פה בקהל, איזה סיבה יש להקשיב להם? איזה סיבה יש להקשיב להם כשהם פונים לוועדה שאמורה לחוקק חוק עבורם, והיא בעצם לא מחוקקת חוק עבורם, היא מחוקקת חוק עבור הורים של חלק מהם, למה שיתנו להם? דוקטור סגית, בואו, מה האופציות של המאבק במקרה המסוים שלפנינו? האופציות של המאבק... אבל נגיד שפרסמת כמה וכמה מחקרים שעוסקים במאבקים חברתיים, כן. למען אוכלוסיות מוגבלות. נכון, אני חושבת שהאופציות של המאבק הן לא ברורות, זאת אומרת, אני לא חושבת שיש תשובה חד משמעית מה האופציות של המאבק, מה האופק של המאבק, חוץ מזה שהאופק הוא חייב להיות אופק רחוק. זאת אומרת, ההישגים בדרך על רקע מאבק גדול, הם גם רקע מאבק שאפתני ואוטופי, הם גם הישגים מאוד משמעותיים, בפרשנות של ועדות שעובדות, אם היום חוק הסעד, טיפול במפגרים, מדבר על זה שיש להעדיף את האפשרות של לשים, של לשים גם חלק מהשפה, לאפשר לאנשים עם מוגבלות שכלית לגור בקהילה, זאת צריכה להיות העדיפות, ובפועל זה לא קורה, אולי אם יתקיים דיון כזה, גם הוועדות לפי חוק הסעד יפעלו אחרת, וועדות חינוך, ועדות השילוב בחינוך. אבל אני רוצה להצביע פה על איזשהו מתח מעניין, בין זה שמצד אחד יש לה לעלות ולמאבק על החוק איזושהי טענה לייחודיות, ומצד שני העתקה מלאה של חוק קיים מתחום אחר לגמרי. אז או שהמאבק הזה הוא אוניברסלי, ובעצם יש איזשהו one size שפיץ all, גם אם הוא לא הסייז הזה, אבל כנראה שיש אפשרויות, זאת אומרת, כנראה שהמודלים הקיימים, יש מודלים קיימים ויש אפשרות לחבר בין כולם, אחרת חוק האוטיזם היה אמור לראות אחרת לגמרי, תפור לצרכיהם של אנשים אוטיסטים. ובהקשר הזה אני גם חושב, רציתי להעיר עוד הערה על השפה, החוק מדבר על האדם עם האוטיזם, שזה איזושהי שפה שגם לא מתאימה היום לשיח הנוכחי, שאני חושבת שהי הידיעה, כשאנחנו מדברים על האישה או הערבי או האתיופי, אנחנו מרגישים אי נוחות מאוד גדולה. ואני חושבת שגם החוק הזה צריך להוריד את הי הידיעה, בין כל השיפורים, מעבר לאנשים אוטיסטים ולא אנשים עם אוטיזם. יש הרבה, אבל ההי הידיעה הזאת, אני רוצה ככה להסב את תשומת הלב אליה, שהיא היי, יש, כל החוק הוא עם האדם, רק בכותרת אין. אבל בתוך החוק הוא כולו האדם עם האוטיזם. אז ככה, זאת עוד... כן, האדם עם האוטיזם. זאת עוד איזושהי הערה ש... אין פה איזשהו אדם, אובייקט, שהוא האדם עם האוטיזם, אלא יש הרבה אנשים עם אוטיזם, עם הרבה אנשים אוטיסטים, עם הרבה העדפות והרבה צרכים מגוונים שהם נובעים לא בהכרח מהאוטיזם, אלא באמת מהצרכים הייחודיים של כל אדם ואדם. אני חושבת שהמאבק המשותף יש לו, יש לו הרבה אופק. אני כן רוצה להשוות במהלך ההתכוננות, המחשבה לקראת האירוע הזה, חשבתי הרבה על ארגון יתד, ארגון ילדי תסמונת דאון,
שאחד הדברים המעניינים זה שארגון יתד נהנה במרכאות, או שלא במרכאות, בשנות ה-80 מכוח רב. היו שם אנשים מאוד חזקים, מקושרים פוליטית, תקשורתית, והמאבק שהם עשו לא מאבק לחוק ילדי תסמונת דאון, אלא היה מאבק לצורך קידום זכויות של אנשים מוגבלויות, ובאמת אני חושבת אפילו שהצעת החוק הזאת נהנית מאותם הישגים של ארגון יתד, למשל כדוגמה, משום שהיא לא עוסקת בחינוך, למרות שדוח הוועדה הבין-משרדית שאלות הגישו כן עוסק בחינוך, בעצם נושא החינוך הוא לא מושלם, אבל הוא די מכוסה. זאת אומרת, הוא לא מושלם, אבל יש איזשהו הסדר חוקי שדרכו אפשר לפעול בכיוון החינוך, וזה לא מקרה, אני חושבת, שאין פה חינוך. אין פה חינוך, כי החזית של החינוך היא בחוק חינוך מיוחד, ובפרק השילוב, שאותו קידמו אנשי יתד, שהייתה להם, ולא רק אנשי יתד, היו שם הרבה ארגונים מסביבם. מי שהוביל את חוק החינוך המיוחד זה אנשי יתד והשדולה הירושלמית של החינוך המיוחד, אבל אני חושבת שיש אפשרות לעשות מאבקים שאפתניים, ושבדרך יכולים לקרות הרבה דברים טובים, וגם חוק שוויון זכויות לאנשים מוגבלויות, שהתיקון של פרק הנגישות בשנת 2005, אם אנחנו ככה סופרים נקודות ציון, הדרך שהוא בחר זה לא להנגיש לפי מוגבלויות, אלא לפי שנים. הפשרה של להנגיש את העולם תוך 13 עד 20 שנה היא כואבת לרבים מאיתנו, אבל היא בעצם אומרת בואו נעשה איזשהו תיקון רוחבי ונאפשר לכולם ליהנות ממנו באיזשהו קצב, איזשהו מנגנון של מנגנון של פריטת ההישגים לאורך זמן ולא לפי מוגבלויות, לא קודם האוטיסטים ואחר כך האנשים שיתוק מוחין, אלא קודם היבטים מסוימים ואחריהם היבטים אחרים, ואולי איזושהי תפיסה יותר אוניברסלית שבאמת גם מאפשרת את מניעת התוצאה שאנשים בעצם מקבלים שירותים לפי תווית ולא לפי צרכים. כן. שנייה אחת, רונן. לא בטוח. ההדרגה באה מתוך, חלק ממה שעומד מאחורי החוק הזה זה האמירה, אין משאבים כרגע, אם היינו מגישים, היינו מוצאים הצעת חוק של כולם, לכולם, הצעת החוק הזאת הייתה נופלת. אני רוצה ככה למען הגילוי להגיד שדיברתי עם פרופסור שמואל מירון, שעומד ביור עלות לפני האירוע היום, אמרתי, אתם לא כאן, אני רוצה לשמוע מה יש לכם להגיד. ובאמת הטענה הייתה, אנחנו בעד כולם, אבל אם היינו מציעים חוק שעוזר לכולם, אז זה לא היה קורה. ואני חושבת שזה לא נכון. אני חושבת שאפשר להציע חוק לכולם ולהיאבק על שלבים בדרך, לא לפי מוגבלות, אלא לפי הישגים בתחומים מסוימים. כן, בבקשה. סיבות אחרות וסגנים הרצבת אחרי החיניתה, אין שום קשר בין המציאות לחוק. איזה חוק? איזה לא חשוב בזה חוק? החוק שמטפל כאדם שסובב, זה לא מוכרח להיות שום מוגבל, אבל הוא סובב, אם אני חושב כל אותם אנשים שאין מה לאכול, אז, אבל חוק, so what? אז
אז תורים את נושא הציבור של הקליפון, ותחיה לכל אבים היהודים קליפון. בואו נדבר על הדברים הקונקרטיים. אני רוצה להגיד משהו אחד, באמת לא דיברת על זה שהקונטקסט שבתוכה אנחנו עובדים, הוא קונטקסט של התמודדות מדינת הרווחה הישראלית. אז בסך הכל אנחנו כולנו פה מנסים להיאבק, וגם אפשר להגיד את זה לזכות ארגון אלו"ם, שיודע שהוא לא יכול, כוחות השוק וכוחות הכלכלה בכנסת לא איתו. במובן הזה, אני חושבת שיש בעיה שכל הארגונים עובדים כנגד שלה ומדינה מאוד מאוד לא מאפשרת, לא מבינה, מתנגדת להרחבת שירותים חברתיים, מתנגדת מדיניות רווחה מאוד קמצנית. וזה חלק מההקשר שבתוכו אנחנו עובדים, מעבר לתפיסות של מקום האוטיזם, מקום האנשים האוטיסטים בחברה. התקציבים כל כך לא מתחשבים האלה, מי נהנה מהם? מי שנותנים את השירותים? מי נותן את השירותים היום למרב האוטיסטים בישראל, אם לא עלות? עלות נהנים מאותם הכספים, ובשביל זה, בגלל הפאניקה שהם יאבדו אותם. אני רוצה רק להגיד משהו. אחד הדברים, אמרת שדיברת עם עלות, בעצם כולנו דיברנו עם עלות, אני הרבה לפני שפנינו לתקשורת דיברנו עם עלות, לרובנו צמחנו מן הסתם מתוך עלות, ליד עלות, הורים לילדים אוטיסטים, כי זה הכתובת הראשונה. אני רוצה להגיד דבר שהוא מאוד חשוב לי. כן, יש התמודדות של מדינת הרווחה, ומה שתמיד אומרים, וארגון עלות, מה שהוא אומר די בצדק כדבר בעולם, זה הסמיכה קצרה, ואנחנו דואגים נורא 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 לאנשים שלנו, ולהכין נזקקים בתוכם בתפקודים הכי נמוכים, ולכן אנו מסתערים קדימה ולא רואים את המחירים. או איך שהם אומרים את זה, ותמיד אומרים את זה, המטרה מקדשת את האמצעים. אבל, וזה אבל מאוד גדול, תמיד אומרים לאנשים עם מוגבלות שהסמיכה קצרה, אבל אף פעם אין דיון ציבורי על איך תתחלק הסמיכה הזאת, למה הסמיכה קצרה, מה מונע הסמיכה, מה מתוך הסמיכה הזאת זה תרומות מהציבור, ומה מתוך זה זה תקציבים מהממשלה. אף פעם נגיד לא אומרים, כשרוצים לראות על תקציב ההלבשה של חברי הכנסת, לא אומרים שהסמיכה קצרה, תקציב המדינה מאוד קטן, אז בואו נעשה מבחן הכנסה לחברי הכנסת, ומי שמרוויח הרבה מעבר למשכורת שלו, והוא מאוד מאוד עמיד, הוא שישלם את הבגדים שלו בעצמו. זה משהו שמאוד מאוד שמור לאנשים עם מוגבלות במדינת ישראל, זה מתנה כזאת שקיבלנו, ואני אומרת שחלק מהעניין זה שצריך פעם אחת ולתמיד לעשות שולחן עגול שבודק את הציבור הזה של אנשים עם מוגבלות, ואני רוצה להגיד לגברת הזאת, טליה, כבוד הוא לי שדיברת, אני רוצה להגיד בראייה לעתיד, כי אני חושבת שצריך לעוף קדימה, אני חושבת שחייבים, ובתור הורה המחויבות שלי קודם כל היא לעוף קדימה ולהסתכל קדימה, וגם אני גרה במדינת ישראל, אם תרצו אין זו אגדה וזה, את יודעת, זה מחויבות וזה האתוס שלנו. אבל הבעיה הבאה שתהיה למדינת ישראל, וזה באמת תהיה המגפה של המאה ה-21, רגע, הזקנה. ואז תהיה לנו אוכלוסייה הרבה יותר גדולה והרבה יותר נזקקת. ומה נעשה אז? לעצור. לעצור בזקנה. בזקנה נעצור, כי אנחנו פשוט לא נשתלט על זה. דוקטור רפי לטנר, רצית להעיר הערה. אני רוצה לסנגר שנייה על הרעיון של החוק הזה ועל מדוע הממשלה הביאה את החלטה שלה לעשות איזושהי חוק או משהו לעזור דווקא לאנשים עם אוטיזם. אנחנו מדברים שמבחינה אפידמיולוגית זה דובר קודם של אחד מ-100 לידות נניח בישראל זה יהיה אדם עם אוטיזם. וזה כל הזמן מתקדם. זה כל הזמן מתקדם, המספרים עולים, הם היו פעם אחד מ-250, אחר כך זה, ועכשיו הגענו ל-100, בארצות הברית זה 1 ל-188. אחד ל-88, כן. אז מה שזה אומר שיש פה איזשהו מצב שכל הזמן הציבור הזה גדל, והאוכלוסייה הזאת גדלה, והמדינה צריכה לחשוב, להתכונן, מה יהיה בעתיד. האנשים האלו, כבר יש לנו אלפי ילדים במסגרות החינוך, שעוד כמה שנים הם יצאו, יסיימו את הלימודים ששם הם מקבלים איזושהי תמיכה, איזושהי עזרה ותמיכה שהמדינה נותנת, ובגיל 18 באמת יש פתאום צמיחה של מה שניתן להם, מה שעוזרים להם, ואז המדינה תהיה לפני איזשהו קטסטרוף. חברים. זה שונה, אני לא סותר. זה פשוט יותר מורכב. עוד שנייה. זה שונה מאוד בגלל שאנשים עם אוטיזם, אנחנו לא מדברים רק על אוטיזם בתפקוד גבוה. אנחנו מדברים על הרוב של האוטיזם הוא לא בתפקוד גבוה, הוא בתפקוד בינוני, הוא בתפקוד עם פיגור.
אז אנחנו שווים גם פיגור וגם אוטיזם וגם לפעמים דברים פיזיים אחרים, נכויות אחרות שכולם ביחד. לפעמים, הרבה פעמים גם יש גם בעיות נפשיות, מחלות נפש יחד עם זה. זה ציבור הרבה, מאוד מאוד מורכב מבחינת הדרך שהוא יכול להתקדם בחיים, וצריכים לחשוב על דרכים איך שהוא ימצא פתרונות דיור, והמדינה לא ערוכה לכך, לתעסוקה, פנאי, לימודים, השכלה מקצועית מתאימה, ובזה אני סעיף קטן לגבי דווקא אוטיסטים בתפקוד גבוה, ASD בתפקוד גבוה, דווקא להם המדינה עדיין לא מצאה דרכים היום למצות את היכולות הייחודיות שלהם לטובה בסקטור העסקי. ודברים כאלו המדינה צריכה לחשוב עליהם, ולכן קמה הוועדה הזאת. אני לא חושב שהחוק הזה נותן מענה לדברים הללו. אני חושב שהחוק הסתכל ובאמת לקח חוק אחר ועשה copy-paste. אבל אני חושב שהדברים האלו צריכים להיות מוגנים, ואני חושב שיש צרכים מיוחדים לציבור האוטיסטי שדורשים מענה מיוחד, ולכן יש צורך בחקיקה, לאו דווקא חקיקה של הכנסת, אבל יכול להיות חקיקה של חוק ממשלה לגבי מה הצרכים ומה הדברים שיינתנו, ועל זה הוועדה הזאת שבקשה כן. המילה כבר המון המון זמן, וכבר הוציאה מסמך ראשוני. שרצינו, כן, כן, דרור ואחר כך אתה. כן, שנייה אחת. דרור ואחר כך רונן. מה שאמר דוקטור רפי. קודם כל לגבי העניין של יש יותר אוטיסטים בירושלים מאשר אוטיסטים בתפקוד גבוה. זו אמירה, האמירה הזאת, אם יש לך במקרה גם במחקר, אתה רוצה על זה בכל הפלאטי, אבל לא, אבל אין. העניין הוא שבעבר בעיקר היה יותר מיתוג של תפקוד נמוך, כי אז זה היה יותר בולט, והאנשים היו אותם יותר לאבחונים, והאנשים בתפקוד גבוה, הסטיגמה, העניינים, או האבחון הרגיש, אז לא יפנו אותם בכלל. ולגבי העניין של אוטיסטים בתפקוד גבוה, יש כבר פתרונות שרואים בעולם, פתרונות של סיוע והנגשה בעבודה בסקטור העסקי, ופתרונות של סיוע ולראות בקהילה עוד דיור שיש סיוע. הפתרונות האלה קיימים, הפתרונות האלה עובדים, אבל בשבילם זה להחליט מסכת, מי לחשוב על לנסות, מי מחשבות שיפוי, שיפור, פתרון ושילוב. בסדר שאמורים להגיד את זה אף פעם לא הבנתי מה זה גם הצעת החוק הזו. אז מי זה למחלה של הנגשות, של הדעות, מי שיח נפוי לשיח חברתי? אוקיי, דרור, תודה רבה, רוני, אתה. ילד בתיכון, וממשלת ישראל כולה לא מצליחה להבין את מה שהוא הבין. הוא בן 14 והוא פשוט חכם, זה לא חוכמה. הוא לא בתיכון, ואני רוצה לחזק את הדברים של דרור ולהגיד, בשביל שאנחנו נוכל לעשות דברים כאלה, בשביל שאנחנו נוכל לחשוב על זכויות של אנשים בוגרים, כאן לידך אדם בוגר שלא מקבל שירותים מהמדינה היום. לא מקבל. כי כשאני מגיע לכל מקום שעוסק באוטיזם, אז במקרה הטוב שבו הוא נגיש פיזית בכלל, ברוב המקרים הוא לא נגיש פיזית. אבל כשאני כבר מצליח להגיע, אז אף אחד לא מקשיב. וכשאני מגיע לוועדות שעוסקות בעניינים פיזיים, אז אף אחד שם לא מבין באוטיזם, ולא מבין בתגובות אחרות. ואז אני בכלל מזייף, אוקיי? אז בשביל, בדיוק כמו שדרור אמר, בשביל שאנחנו נוכל לעשות את הדברים האלה, האגף שעליו אתה ממונה, התפקיד שאתה עושה, צריך קודם כל, בראש ובראשונה, להפסיק להתייחס רק לילדים. אתה התחלת את הדברים שלך כאן היום, בזה שאתם עוסקים רק בילדים, וכל מה שאתם מנסים זה לשנות את המוח שלהם. לא, אני לא רוצה שישנו את המוח שלי. אני כן רוצה לקבל את הטיפול שמגיע לי. הוא לא כרוך בלשנות את המוח שלי. הוא כרוך בהנגשה. הוא כרוך בלמצוא איפה הצרכים שלי ואיך לתת להם מענה. הוא כרוך בתיווך. אם וכאשר משרד הבריאות, אפילו בלי חוק, בתקצוב קיים, ייקח את התקציבים הקיימים, ובמקום להתעסק בלנסות להשפיע על ההתפתחות המוחית של ילדים רכים ולהבין שזה לגיטימי להיות אוטיסט,
זה לגיטימי להיות תינוק אוטיסט, זה לגיטימי להיות ילד אוטיסט, וזה לגיטימי להיות אדם בוגר אוטיסט. אם משרד הבריאות יבין את זה, ובמקום להשקיע את המשאבים בלאתר את הגורמים ובלאתר את הדרכים להתערבות, אם במקום זה ישקיע את המשאבים בלאתר את הצרכים ואת המענים להם ואת הדרכים לספק את התיווך, כבר עשינו את הדרך. דוקטור רפי לטנר, תשובה? קודם כל, אני, משרד הבריאות עוסק באמת בעיקר בגילים הצעירים. הרבה מהנושאים, רוב הנושאים פה, מדברים בעצם שייכים למשרד אחר. משרד הרווחה, אולי משרד התעשייה במשרד. זה משנה. מה זה משנה? זה משנה. כרגע אני מייצג את משרד הבריאות. זה תקציב של המדינה! מה זה משנה? זה משרד שקוף לאזרח. ודאי שזה צריך להיות שקוף לאזרח. זה מבקר המדינה, כתב עכשיו ב-2012 דוח. נו רק היית מיישמים את מה שכתב מבקר המדינה על הפיקוח. עכשיו משרדי הממשלה לא היו זקוקים לכל השטויות שמדברים עליהן כאן עכשיו. אתה יודע למה? כי בשורה התחתונה מדובר על הנגשה. אנחנו מדינה לא נגישה לאף אחד. לא למוגבלויות נראות ולא למוגבלויות לא נראות ולא לאנשים מבוגרים ולא לילדים צעירים. אנחנו מדינה לא נגישה. אנחנו מדינה לא נגישה בגלל תשובות כמו שלך. זה לא אני. סליחה. זה אתה, והאחריות שלך לדבר איתם, לא שלי, אני שילמתי את המשכורת שלך, לך תדבר איתם. אני מנסה להסביר שבגלל זה, כמו שאמרתי קודם, קמה ועדה בין-משרדית, שהחוק הזה לא מתייחס אליה, הוא מתייחס לדברים ששייכים למשרד אחד בלבד. הוא מתייחס רק לכל אחד. רגע, לא, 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 יש, יאפשרי לו לענות ותגיד לי בעצם. החוק הזה מתייחס למה? בכל זאת במדינת ישראל יש משרדי ממשלה שאחראים וממונים על על נושאים מסוימים, וזאת העובדה. והחוק הזה מתייחס רק לחלקים של משרד אחד, ואנחנו דווקא מסכימים ואומרים שהחוק, אם יהיה חוק, צריך להתייחס לכל המשרדים, וכל המשרדים בשיתוף פעולה, ולא ייתכן שמשרד הבריאות יהיה לבד באיזושהי מערכה מסוימת, ומשרד החינוך יעשה משהו אחר, ומשרד התעשייה והמסחר בכלל לא ייתכנס לעניין, וביטוח לאומי יעשה משהו אחר ויחליט החלטות אחרות. אלא צריך להיות ועדה משותפת בין כל המשרדים כדי לסדר את הזכויות ואת הצרכים של האדם עם אוטיזם, או אדם עם אוטיזם. זאת הכוונה. או אדם עם מוגבלות. אבל כרגע אנחנו... יש אמירה שנאמרה פה, שאלו... תחזיק בה, של האוטיסטים הם הכי מסכנים והכי דפוקים, ועכשיו צריך לטפל בהם. יש לי ילד אוטיסט, לא מגיע לו לפני ילד סיפי, שהצרכים שלו יותר גדולים משל הבן שלי. יש חקיקה שמדברת על שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות, צריך לסיים אותה, חסרים בפרטים, צריך לעשות לתקנות כדי שיהיה אפשר להפעיל אותה כמו שצריך. ואז צריך לתת, לא בשיטת הסלמי לפי מוגבלויות, אלא באופן רוחבי לפי צרכים. מי שהכי צריך קודם, מי שפחות צריך אחר כך, ומי שעוד יותר פחות צריך אחר כך. לא יכול להיות שאנחנו ניתן לבן שלי לפני שניתן לילד מונשם. לא יכול להיות דבר כזה. אז באופן כללי אנחנו מסכימים, ולכן למשל בהחלטות של הוועדה שלנו... גם משמע כללי. מסכימים, אבל לא הזמנתם את הקואליציה וההורים הרחבה לדבר. הזמנתם רק את אלוף ואסי ונפי. אנחנו קיבלנו 292 קריאות ושמענו וקראנו אותם והתייחסנו. בכל הדיונים שלנו. אבל אנחנו התייחסנו לכל הדברים ומופיעים, ותשמעו ותקראו את זה בסוף. אבל... כן. אבל... שישה ארגונים, שכל אחד גם כתב לי הפרטי משלו, ואתם לא טרחתם להתייחס. אנחנו קיבלנו המון פניות, וניסינו לארגן את הפניות, ונושאים, נושאי תוכן, ולראות כמה ארגונים ראשיים. אנחנו נמשיך. הוועדה הזאת המליצה על המשך, על ועדה שממשיכה, שתיפגש באופן קבוע, גם אחרי שיוזמר החקיקה... מצוין, בואו נמשיך לבזבז כספים על ועדות, כמו נמצאים אותם בצרכים של האנשים. אבל אנחנו לא נגיע. אבל אנחנו כן דיברנו... אנחנו לא מגיעים לשום מקום כבר 60 ומשהו שנה. אנחנו כן דיברנו על העניין הזה, וזה חשוב לציין, שהצרכים של אדם עם אוטיזם לא יהיו אוטומטית אותו דבר כל אחד. אלא לפי היכולות, לפי התפקודים, לפי היכולות... תפקוד הוא לא רלוונטי, תבינו! תפקוד הוא לא רלוונטי! ילד בתפקוד גבוה, שניהם צריכים תיווך, כמו שילד עם CP וילד עם פיגור צריכים
מה אתה משנה באיזה תפקוד הם? אנחנו, חברים יקרים, לא, אנחנו נאבד את היכולת להתדיין באופן הזה, וזה פחות נכון, כן. אני גם כמורים יונת תפקוד גבוה, קצת יותר חזק, כי היא פתוחה. אני הורה לילד עם אוטיזם בתפקוד גבוה, אני חבר בקהילת הורים ברחובות, שעסוקה בכל הנושא של כלל הלכויות. אני חייב להגיד לכם שכשהוא נשפט מזעזע, אמרו לי שם החברים בקהילה, חברים שלי, אמרו לי, יש לך מזל, ואני שם אוטיזם. אני קצת קשה את זה, אבל נשפט את זה, יש לי מזל לספור אחרות, אבל הביטוי שלהם, זאת אומרת, לי יש כזאת, יש אין לנו מי לדבר. אין, לא מוגדר בשום מקום מה הזכויות, אבל אולי מוגדר איזשהו מקום, אבל זכויות אנחנו לא מקבלים. אוטיזם לפחות, יש חינוך מיוחד, יש כיתות דיבורים, יש כל מיני סייעת, יש סל כזה וסל אחר ו-50 טיפולים פה ורכיבה על סוסים וכלבים וכל מיני כאלה. וזה נכון, ואנחנו רואים להשתמש במה שמתאים ומה שצריך. אבל אמרו לי, ואנחנו רואים את זה. אין כלום, יש לי להם כיסא גרעים, אין מה להתאם לצאת בשביל. אנחנו חייבים כבר להגיע לסיכום, אני מציע שכל אחד ייתן את הסיכום הקצר שלו. תתחיל איתך, נעמה. מה יש כאן לסכם? אנשים דיברו מדם ליבם ממש, וכל מה שאני אגיד יתגמד ליד מה שאנשים יגידו. אני חוזרת ואומרת שוב, ההסתכלות במדינת ישראל חייבת להיות הסתכלות רוחבית, היא חייבת להסתכל על הצרכים של האנשים. אני עומדת על כך שהיא חייבת להסתכל גם על הרצונות שלהם, על השאיפות שלהם ועל איך שהם מציירים את החיים שלהם. סל סיוע אישי הוא משהו שאנחנו מנסים לקדם כאלטרנטיבה לכל מה שקיים היום. אנחנו מתעדים להגיש את פרק דיור בקהילה וסל סיוע אישי בחוק השוויון כדי בקדנציה הזאת, אנחנו מדברים על המושב הקרוב, כי אנחנו חושבים שהוא יכול באמת לתת את המסגרת הזאת שחסרה, כאילו לא לקחת את החוק האוטיסטים, לתת אותו נקודתית, לתת אותו כל כך כל כך חלקית, כל כך כל כך מעוות, אלא לתת באמת את האלטרנטיבה. אלא שמאחר שחוק האוטיסטים נמצא על שולחננו ועל שולחנה, בעיקר על שולחנה של הכנסת, אנחנו לא יכולים להעלים עין מקיומו, ואנחנו אומרים שוב ושוב, לא מניחים ידינו ממשהו שאנחנו רוצים להגיש שהוא יהיה הדבר השלם, ואנחנו מזמינים כאן כל מי שחושב שיכול לתרום לדבר השלם הזה, להיות איתנו בקשר, נשמח לשולחן הרחב ביותר שיכול להיות, נשמח שכל אחד מהאנשים שיש להם פה אינטרס בדבר הזה, ושיש להם משהו נכון וחשוב אינטליגנטי לומר, להיות חלק מהכתיבה של הדבר הזה, נשמח להעביר לכם אותו, אבל במקביל אנחנו רוצים למזער את הנזקים של חוק האוטיסטים, ולהפוך אותו לפחות בינתיים לחוק שלא ייתן, לא יגרום לנזקים כבדים, אלא ייתן את המקסימום שהוא יכול. דוקטור רפי לטני? אני כנציג במשרד שלי, במחלקה לאוטיזם, אני לא יכול לפתור כרגע את כל בעיות החברתיות של מדינת ישראל. אני ממונה על תחום האוטיזם, ואני משתדל לעשות את עבודתי נאמנה, ואני מכיר את הסבל הרב של הילדים האלו, ואני מופיע ונמצא בגנים, בגני תקשורת בכל הארץ, במעונות יום שיקומיים, ואנחנו מנסים לעזור להם, והחוק הזה כרגע לדעתנו לא פותר את העניין הזה, אבל אני כן אומר, כפי שאני חוזר שוב ושוב, הייתה ועדה עם כוונות מאוד טובות ועם דברים מעשיים שיוגשו לממשלה בקרוב, שבכוונתה ומטרתה לסדר הרבה יותר טוב את השיתוף פעולה בין המשרדים, כדי למלא את הצרכים כמה שיותר טוב כפי שאפשר במדינת ישראל לאדם עם אוטיזם, ואנחנו חושבים שיש להם צרכים מיוחדים, קצת שונים, בכל מיני צורות, אפשר לדבר על זה הרבה, אבל עדיין זה ברור שיש צרכים מיוחדים ואנחנו מנסים לעזור להם. אם נוכל לעזור לכל עם ישראל, אני כמובן אשמח מאוד. דוקטור מור? כן. אם אפשר לצאת, אני חושבת שאולי חלק מהבעיה זה שנקודת המוצא היא הילדים שסובלים או האנשים שסובלים. אולי נקודת המוצא לא צריכה להיות סבל. היא צריכה להיות באמת זכות, היא צריכה להיות צרכים, היא צריכה להיות רצונות של האנשים. כשנקודת המוצא היא סבל, אז גם באמת ככה ההסתכלות של המשרדים, שירותים מונעי סבל. כן. וזה לא מה שאנשים אוטיסטים ולא אנשים בכלל צריכים. אני
נמצא בשטח ואני רואה את הדברים. אתה לא חלק מהשטח בכלל, לא. כן. כן. דוקטור מור, כן. אני, מכיוון שיש פה דוברים באמת רעותים שאני מכירה היטב מהקהילה, וככה ניתן להם לתת את ה, להמשיך את, את, את הקו הזה, אני אנסה ככה לקחת את זה עוד פעם לכיוון האקדמי שהתחלתי איתו, ואני חושבת שבתוך התחום של לימודי מוגבלות, של גישה ביקורתית למוגבלות, שתי סיסמאות שאני רוצה לשים על השולחן, אחת זה מתיקון הפרט לתיקון החברה, ובאמת לקרוא גם למשרד הבריאות להתמקד פחות בשיקום, להתמקד לא רק בשיקום, ריפוי וטיפול של הפרט, ולראות פחות את הבעיה כנטועה בפרט, אלא להסתכל על הסבל החברתי, על הסבל שנובע מהמבנה החברתי ומהדרך שבה החברה מאורגנת, שזה קשור באמת לנגישות, להתאמות, לסטיגמה, לדעות קדומות. ומפה באמת גם המילה סבל שהיא צורמת להרבה אנשים פה בקהל, כי הסבל, יש סבל, אבל הרבה ממנו הוא חברתי. הרבה יותר ממה שמקובל להציג הוא חברתי. זה הסבל שהחברה מטילה על אנשים דרך סטיגמה, דרך היעדר נגישות והיעדר שירותים חברתיים מתאימים. ואני חושבת שמשרד הבריאות דווקא בכיוון הזה יכול לראות ויכול להפוך גם לסוכן שינוי חברתי, גם בהקשר הזה. והמשפט הבא הוא שום דבר עלינו בלעדינו, שרונן עוד לא אמר, שזאת הסיסמה של אנשים מוגבלויות בכל העולם. ובאמת אני הייתי נורא שמחה אם משרד הבריאות היה, אם אתה כנציג משרד הבריאות היית אומר, אם מה שיצאתי מפה זה שאני הולך להזמין אנשים, עוד אנשים, להציג בפנינו את העמדה. כי אחת הבעיות של אנשים שמרגישים מודרים, שאם אנשים לא נמצאים בתהליך ולא נמצאים בתהליך קבלת החלטות, לא שותפים לתהליך, אלא באמת לא מקבלים אפילו אימייל תודה שהתייחסתם לבקשתנו להגיש, להציע הצעות, אז כל התהליך, כל התחושה של אנשים בתהליך היא תחושה חסרה. ואנשים, אני אפילו כבר רוצה את אותה הערה על החוק, אנשים, יש נציגות לאנשים אוטיסטים בוועדה המייעצת, אבל אין בוועדת הערר. בוועדת הערר יש רק נציגות להורים. אז יש כל מיני היבטים קטנים כאלה שמעניין להסתכל עליהם עד כמה לתת, נורא חשוב לתת נציגות לאנשים מוגבלויות, כי כמו ששי אמר בהתחלה, המומחים הם לא רק אנשי המקצוע, יש מומחיות של הניסיון, של החיים, של ההתמודדות, שהיא לא בכך סבל, אבל יש בה הרבה אתגרים ויש בה הרבה מה ללמד, אנשים שבאמת לא חוו את המוגבלות מיד ראשונה. רונן. טוב, אז אני אמשיך את אותו קו, ואני אגיד, אני לא יודע מה זה לבוא מהשטח, אבל בעיניי, בתור אדם אוטיסט וחבר בקהילה האוטיסטית הבינלאומית, שמונה כמה עשרות, אם לא מאות של אלפים של אוטיסטים, אוטיזם הוא לא סבל. אוטיזם הוא שונות לגיטימית במבנה מערכת העצבים המרכזית. נקודה. הסבל נובע מהרבה דברים, ובין השאר מהיחס החברתי והתרבותי, וכבר אמרו את זה לפניי. מילה אחת לסיכום. בתור אדם אוטיסט, אני קשה לי עם טקטיקה. אני הרבה יותר טוב באסטרטגיה. אבל נקודתית וטקטית, אני כן רוצה להצטרף למהלך של שנעמה מציעה כאן. ולהגיד אפילו יותר מזה. אני מוכן להצטרף ולנסות לנסח מחדש את אותה הצעת חוק כפי שהיא הייתה אמורה להיראות, אם היא הייתה דואגת וחושבת זכויות של אנשים אוטיסטים. אני אשמח מאוד להשתתף בניסוח של דבר כזה, ויותר מזה אני אפילו מציע את עצמי להיות הראשון שעם קבלתו של אותו חוק, יעתור דרככם ויחד איתכם לבגץ בתור אחד שמופלה על ידי החוק הזה. כן, יש לנו כבר סיכומים. אין לי ספק כאוטיסט שמשתמש בכיסא גלגלים שחוק הזה, כמה שטוב שלא נוכל לנסח אותו, לא יוכל לתת לי מענה. הוא לא יוכל אותך, הוא לא יכיל אותך. דנה, בבקשה. רונן, אני... לא רק. אין חוק שיכיל אותך פשוט.
רונן, אני גם רוצה להגיד שבתחום האוטיזם אני לא חושבת שאתה בא מהשטח, אני חושבת שאתה השטח. אבל, כי אתה השטח, זה בעיה. אני רוצה להגיד משהו להורים שדיברו פה, ומאוד התלהבתי מהדברים שהם אמרו, וחלקם אגב אני לא מכירה, שזה מאוד נדיר, ובכלל האנשים שנמצאים פה, אני רוצה לדבר על חג, חג פסח ועל יציאת מצרים, ואני רוצה להגיד שהנס הזה שבלהפוך לעם, זה נובע הרבה פעמים מזה שבעצם המבנה של עם ישראל הוא מבנה סקטוריאלי, היינו בשבטים. אנחנו דפוקים מהעצם, אנחנו הגענו ככה, זה בגנום שלנו להיות בשבטים שהם שונים אחד מהשני ולא רואים אחד את השני. והנס וההגעה לארץ המובטחת שמצריכה 40 שנה ומצריכה חזון ומצריכה טירוף, וחלקנו לא נזכה לחזות בה. אני מאוד מקווה שכן, אני צעירה, אני בונה על זה, אבל למקרה שלא, שהילדים והנכדים, זה ההבנה הזאת שאנחנו עם, אנחנו לא סקטוריאליים, אנחנו מושיטים את היד שלנו לילדים שהם נפגעי עבירה, אנחנו מושיטים את היד שלנו לילדים שהם פגועי נפש, אנחנו מושיטים את היד שלנו לילדים ובוגרים מכל הבחינות ומכל הסוגים, בגלל שאנחנו פשוט חיים באותה מדינה. וגם אם יהיה חוק שמאוד מאוד ידאג, ויהיה מיטבי ויהיה נהדר, ואני אהיה שותפה בו, ואני אדחוף אליו את רונן, ולדעתי גם חובה שאנשים כמו דרור יופיעו, ואני גם רוצה להגיד יותר מזה, גם אנשים בתפקוד נמוך יודעים לתקשר, תודה לאל, היום יש תקשורת תומכת חליפית, אחד החברים המאוד מאוד בולטים בניסוח של החוק, קוראים לו, של ההצעות שלנו לחוק, שמו אייל שחל, ילד גאון בן 12, שלא יודע לתקשר, הוא נחשב לתפקוד מאוד נמוך, הוא לא יודע לתקשר בתקשורת מילולית, הוא יודע לדבר מדהים ולתקשר מדהים באמצעות מחשב, גם יש אנשים שיודעים לתקשר מילולית אבל הרבה יותר נוח להם באמצעות תקשורת תומכת חליפית, זה מאוד מקובל בעולם, הרבה פחות בישראל לצערי. אני רוצה להגיד שאנחנו פשוט חיים במדינה אחת, הסקטוריאליות היא אשליה, הסקטוריאליות היא פוגמת בנו, היא פוגעת בנו, היא מפצלת אותנו. הציבור של האנשים עם המוגבלות ותומכיהם והמשפחות שלהם הוא אדיר, אנחנו הרבה יותר ממיליון איש, ואם אנחנו נתאחד ביחד, ובמקרה בטעות שמשהו מהדברים שלי יצאו מהאולם מועט האנשים האלה, אני רוצה להגיד שאם נתאחד ביחד נוכל להביא לשינוי הרבה הרבה יותר גדול ורב השפעה בחברה הישראלית. זה לדעתי הייעוד שלנו. רצית להגיד משהו? שנייה, רציתי להגיד גם שהמספרים של 1 ל-100, 1 ל-88 הם כלום לעומת ה-1 ל-5 של הקהילת, כל האנשים מוגבלויות, אם אנחנו מדברים היום על 20% באוכלוסייה, אז 1 ל-5 כן. זה מספר הרבה יותר חזק מ-1 ל-100. כן, מצריך הרבה יותר אנרגיות. תודה רבה לכם שהייתם. אנחנו רק התחלנו בסיפור הזה לפי דעתי. הוא מסעיר ויפה להיות איתכם. תודה רבה.